תודה ליפעת זמיר על שיתוף הפעולה. האורח הבא הערב הוא הישראלי הראשון שהופיע בסדרה חברים, פרנדס. אני שמח להזמין את הזמר החסידי, יהודה גנץ. ברוך הבא, ברוך הבא. תודה רבה. מה שלומך? תודה רבה. מצוין. אתה זמר חסידי מצליח, מופיע בכל העולם, ואתה משלב מוזיקה חסידית, רוק ומוזיקה לטינית, נכון? כן, זו אמריקאית. איך עובד השילוב הזה? אני שר גם בעברית וגם בספרדית, ולמשל לבמבה ביידיש אני עושה. ביידיש? כן, לבמבה ביידיש. במבה, לבמבה. כן, נכון. לא מתפנצל לבמבה. כן, שיחה. פרפבור, פרפבור. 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 סי סניור. Sí, señor. Lo mitad en la bamba. Lo mitad en la bamba. Lo mitad en la bamba. Se necesita avisarle más. Avisarle más y otra cosita. Y arriba y arriba. Hoy es no es mi viejo. Ay, con hoy, con hoy, con mi viejo. Por ti seré, por ti seré. השתתפת בסדרה חברים, נכון? ככה, זה ככה. איך הגעת להשתתף בסדרה? היה לי הופעות, אני מופיע בהוליווד איזה 13 שנה בתוכנית שנקרא טלטון, ואז המפיקה של פרנס שאלה אותי, ואז שאלה אותי אם אני יכול להופיע בסדרה הזו. אז זה לפני כמה שנים. בוא נראה, יש לנו את... We have a clip, yes? You can see a clip. Great. Joey. Hey, Phoebe. How come you're watching a rabbi play electric guitar? I can't find the remote. Oh, thank you. אתה מנגן 14 כלים דרום אמריקאים, נכון? כן, ככה אומרים. תלמד אותי, איזה כלים יש לך? הנה, הבאתי לך... חלקם. חלקם, נכון. הבאתי לך איזה צ'רנגו. צ'רנגו? תנסה. אה, זה קיסם לשיניים. כן, כמעט. זה הצ'רנגו הזה עשוי מגוש של הגוף של ארמדיליו, יש לו איזה פרצוף שצוחק, תראה. מה זה ארמדיליו? ארמדיליו זה חיה, חיה של איזה חיה שיש לה, הגב שלה כמו... כמו גיטרה? כמו גיטרה. כמו לא כמו גיטרה. כן. זה כמו צ'רנגו. צ'רנגו. הנה זה. יש לי עוד כלים שהבאתי לך, וגם כן הבאתי לך את הסיקו. אוקיי, זה הצ'רנגו, זה הסיקו, הסיקו זה קנה במבו. הנה, תנסה. נראה לי ביחד. אל תלך לך, אל תלך לך. צריך מלא אוויר בשביל זה. צריך, כן. כן, צריך מלא אוויר, יאללה. אבל זה... זה פעם, כשהיינו צעירים, היינו לוקחים כזה דבר, בונגלח, אתה יודע כאלה. הנה, אפשר לעשות עם זה גם, כן. כן, כן. קצת עם זה, תן. יא חבאי! יהודה, בכמה שפות אתה שר? אני שר בספרדית, בעברית, באנגלית, בפורטוגזית, בצרפתית, בטלפון. בטלפון? מחרוזת של כל הדבר הזה. מחרוזת, בואו ננסה אולי, אוקיי, בואו ננסה משהו. Master of the world, I will have it within me to make it happen without you. ריבונו של עולם, אני לא מסוגל להסתדר בלעדיך.
Cuando el rey Nimrod al campo salía, miraba en el cielo y en la estrellería. Pido luz santa de la judería que había de nacer. Abraham vino, sí señor. Abraham vino, padre querido, padre bendito. הופעתי ברוסיה, כן, היה לי סיבוב הופעות ברוסיה ושם קרו המון דברים ככה. היה, ניגענו לאיזה מקום ונקרא יורמלה, היה לי הופעה במוסקווה, ממוסקווה הייתי סטודנו ליורמלה, ואחרי הופעה פשוט שכחו את המזוודה שלי באיזה מקום אחר, אז לא הביאו לו את הבגדים שלי, ובינתיים היה לי גם כן כל הבגדים שלי כזה על הגוף שלי. כן, כן, בהופעה זה היה ממש מאוד חם. אז הגענו לשם ואני מגיע לאיזה מלון חמישה כוכבים ביורמלה ומגיע לחדר שלי בשביל לעשות אמבטיה בשלוש בבוקר אחרי כבר הנסיעה ארוכה. הגעתי לשם, אני פותח את הברז ואני שומע איזה 10 דקות אני שומע, לא רואה שיוצא אפילו טיפה אחת. אני יוצא החוצה לחפש מי שיכול אולי לעזור לי, רואה איזה בן אדם, אומר לו, water, I need water. הוא אומר לי, water? Yeah, water, water, douche, douche. אמרו, douche, water, no problem, come with me. הוא לוקח אותי לחדר שלו, מוציא לי 2 פפסיקולה. תודה רבה לי לגלס, תודה רבה. טוב. ההופעה הזאת, רבותיי, ההופעה של הברבי לרבי, באולם התרבות בראשון לציון, במסגרת פסטיבל האביב הבינלאומי שנערך בעיר. ואותה רבותה על הבמה נמצאת את הזמרת דינדין אביב, קבלו אותה עם שיר מקסים מתוך...